קידוש דף ס"א השום אצלו בעזרת השם במשנה שבסוף הדף הקודם. משנה זו דומה למשנה הקודמת, שם דיברנו לגבי כסף, כמה דובר לגבי קרקע. אדם שמקדש אישו על מנס שיש לי בייס קור אופור, יש לי קרקע, מקום שראוי לזרוע בו, קור, קור זה 30 סאו. רש"י מביא שחוצר המשכון היה שטח של בייס סאו סיים. והחוצר של המשכון הייתה חמיש עם אמו על מי אמו, זאת אומרת חמשת אלפים אמו מרובויס. אז בייס קור שזה בייס שלוישים מסערו, זאת אומרת חמש עשרה כפול מחוצר המשכון, זה שבעים וחמש אלף אמו מרובויס, יש כאן כמה גרסאות ברש"י, בבאח, מהרשו, יש כאן גדולה. הקופונים הרי זה מקודשס ויש לו, אם באמת יש לו, אז יתקיים התנאי ומקודשס. מה קוראים או אמרנה על מנס שיש לי בייס קור אופו עם פליינים? אם יש לבוייסי מוקו מקודשס ואם לאו אפילו שיש לו מקום אחר אינו מקודשס נראה בגימורי מה החידוש. מה קורה אם הוא אמר נא ארד מקודשס אמנה שאר איך בייסקורופור. הרי זה מקודשס וירנו. הוא צריך להראות לה משלו היא כי זה מה שהיא התכוונה לא סתם להראות לה. לכן ואם אירו בביקו הרי לך בקעה גדולה יש שם קמא בו קורין, אבל אף אחד לא שייך לי אינו מקודשס נראה בגימורי מה החידוש. שואלת הגימורי בדומה למה ששאלנו ששאל, על המשנה הקודמת, מה, מה, מה ראינו? המנס שיש לי בייס קרוף, הרי זה מקודשס, ויש לו, זאת אומרת, דווקא אם יש לנו ברור שיש לו, אם אין לנו ברור, היא לא מקודשס, וניחוש שמו יש לו, איך אפשר להקל? ואוי תניא חי שינה שמו יש לו, או נהג עם אורלי קשי, או מה ששנינו במשנה שדווקא אם יש לו מקודשס, בקידושי ודאי, לעניין שאם אחר יקדש אותה, לא יחולו הקידושים, כי ודאי מקודשת לו, כי יש לו. או מה שראינו בברייסה שחיישין ה' או יש לוי, בקידוש של סופג, באמת כשכלמן שאין לנו ברור שאין לו, אז צריך לחשוש, אם אחראי יקדש יצטרך גט משניהם. שואלת כעת הגימורא, לא מולה למיס נדין זה גבי ארה, משנתנו, ולא מולה למיס נגבי זוזה, משנה קודמת לגבי כסף, עונה הגימורא צריכה. דין השמיני גבי זוזה, משום דאבידה אינשי דמצניהם. אנשים דרכם להרבי את כספם. ולכן היית אומר שם, אם ברור שיש לו איזה קידושי ודאי, אם אנחנו לא יודעים אם יש לו או לא, זה קידושי סופג. כי ייתכן שיש לו ומכביזות. אבל ארי, אימי אי דא איס לה כל איס לה. אדם כשיש לו קרקע יש כל. ממילא אם אנחנו לא יודעים שיש לו, אין כאן אפילו קידושי סופק. משמע לן שגם בקרקע אם יש לו איזה קידושי ודאי, אם אין לנו ברור שיש לו, אז יש כאן קידושי סופק. למעשה יש כאן שתי תמיות. קודם כל, במשנה לא מוזכר כלל, שאם לא יודעים שיש לזה קידושי סופק, אז מה הצריכס? האמת, יש אומרים שהצריכס זה לגבי שתי הברייסס ששנינו. אבל יש כאן עוד קושייה, שנשנה זאת רק לגבי קרקע וקושק לגבי כסף, אז רש"י מתרץ את שתי הקושיות. רש"י אומר לא באמת הצריכס זה מהמשניות. אלו מאי? המשנה הקודמת דיברה על כסף, ובכסף ברור לכל אדם, שאם אין לנו מידע שיש לו, אז ודאי שיש כאן קידושי סופק, כי כסף דרך הדרך להחביא. לכן שנינו בסמוך לזה את משנתנו לגבי קרקע, שנקיש ונאמר, כשם שבכסף ברור, שגם אם לא יודעים שיש לו, יש כאן קידושי סופק, גר גם בקרקע. אפילו שהייתה סברה לומר שאם יש לו קרקע יש לזה קול בכל זאת יש כאן קידושי סופק. מה ראינו בהמשך? אם הוא אומר על מנה שיש לי מוקמפלוני, אם יש לו אישה מקודשת אם יש לו רק מקום אחר, לא מקודשת פשיטה עונה גימור אמר דתיים ואומר לו, מי נפקא לוחמינו, אם יש לי כאן או יש לי כאן. מה המטרה בזה שהיא רוצה להתקדש רק לאדם שיש לו קרקע? שיהיה פירות בבית. אנו נו טרחנו, מאי סיני, איזה מקום אחר, מקום יותר רחוק, אני אביא משם את הפירות הביתה? כה משמע לא, ברגע שייתנו שיש לו פלויני, צריך שלא דווקא פלויני. מה ראינו בהמשך אמנה שער בייסקו רופו, צריך להראות לה מי שלא טונה אלו נסקבנה נזו אלו לירוס מי שלו. הימרו בביקו הנה מקודשת פשיטה, את דנוקית בדיסטורי. יש כאן אחד הקרקעות שיש שם באזכור שהוא אריס בשדה, הוא עובד בקרקע של אדם אחר ויש לו חלק ביבול, אז אולי זה היה מספיק להראות לה כזו קרקע? לא, היא התכוונה שיראה לה משלו איש ששייך להו לגמרי. עוברת קטע גימורא לנידון בקרקע שיש בה נקעים, בורות או סלעים, האם זה נכלל באח... בכלל הבי אזכור והתקיים התנאי או לא? אז הגימורא מביאה שראינו לעניין זה שיש דין מיוחד בהקדש ודין שונה במכירה. השאלה היא מה קורה אצלנו בקידושין. מקדימה הגימורה ואומרת, גבי הקדש נן, המקדיש שדהו. אז בעצם אדם שמקדיש שדה ורוצה לבדות זאת מהקדש, אז הוא צריך לתת להקדש את שווי השדה ולבדות זאת. אבל אם זה מדובר בשעס היובל, לא בשנה של יובל, אלא בזמן שהיובל נויג, דהיינו שכלל ישראל כל שבט על נחלוסוי, אז כתוב בתוירה, שיש גזירה סקוסוב, לא משנה מה השווי האמיתי של הקרקע, בין קרקע יפה, בין קרקע רעה, יש מחיר שווה. נויסן בזרע חויים הסועירים, קרקע בגודל שאפשר לזרוע שם קור של סועירים, 50 שקל כסף. זה אם הוא פודה בשנה הראשונה אחרי יואב, בשנים הבאות זה יורד לפי חשבון. אז ראינו שם במשנה מה קורה, אויו, היה שם שדה של זרע חויים קורס סועירים. והיו שם נקויים, היה שם גומות עמוקים עשורות פוחים. אוי, סלואים גבוהים עשורות פוחים. אין נמדודין אימו. זה לא נמדד בכלל זה, אלא זה קדוש בפני עצמו, ואת זה פודים בשווי האמיתי של החלק הזה, של העמק הזה, של הסלע הזה. אבל אם זה פוכוס מכאן, אם זה בור שעמוק פחות מעשורות פוחים, או סלע שהוא גבוה פחות מעשורות פוחים, נמדודין אימו יחד עם כל השדה יחד. ואביני בו. וטרחנו להבין את המשנה. אם יש עשור פוחים, הנהידה בעדי אר אלוהי לא יקודשו. נכון שזה כאילו קרקע בפני עצמה, כי יש כאן מחיצות של עשור פוחים בעומק או בגובה. אז נכון להבין שהכתפרס, השיפוע בין למטה בין למעלה, לא נמדד לעלות בחשבון. אבל עדיין נקדשו באפן נפשיו. הבורות, אז למטה בבור החלק שהישר המישור, שזה ייחשב כשדה בפני עצמה וגם הוא ייפדה. לפי חשבון של זרע, חויים הסועירים בחמישים שקל כסף, למה בשווי האמיתי של זה? וכי תימא, כמה ליהוו באזכור לא יחושיב. כתוב בתורש, אם אדם מקדיש באזכור, אז לכל באזכור זה רק חויים מהו סועירים, אז הוא פונה בחמישים שקל כסף. אם הוא מקדיש שדה יותר קטנה, אז זה בשווי לא ייתכן. ורומינו, ראינו בברייסים, כתוב בפסוק, ואם משדה אחוזו סו יקדיש איש, אז הוא יבדל לפי חשבון זה. היה צריך להיות כתוב, ואם מאחוזו סוייה יקדיש איש, שדה עמת עמוד לא לפי שנאמר זרע חולים על סעירים ב-50 שקל כסף, אין לילדו שיקדיש בעניין הזה, כזו קרקע בגודל כזה. מניין הרבו שהוא הקדיש קרקע בגודל של לסך, אפשר לזרוע שם רק חצי קור, וחצי לסך, אפשר לזרוע, לזרוע שם רק שאור, או רק תר קו, תר קו זה תרי וקו, שלוש קו זה חצי כי כיסוי זה שש קו. לחצית הרכב, ואפילו רויבי והקו כזה קרקע קטנה מניין שפודים אותה לפי חשבון זה, אתה עמוד לא עם הר שדה מכל מוקרים. אז למה המשמעות של המישהו שפודים זאת בשוויו? אומר מרוקה ברוך הוא אומר, אוכל בנקוי מלא מים מסקינן, משום דלאו בני זריאנינו. וכתוב בתוירו זרחויים הסוערים. וכיוון שכמה דובר בנקאים מלאים מים שאי אפשר לזרוע שם, אז לא, נבד... לא נבדים בחשבון הזה, אלא בשווי אמיתי שלהם. די קנאמי דקוטון דומי דה סלויים גבוהים, וסתם זלע, סלע הוא קשה, לא ראוי לזריעה, אז גם בנקוי מדובר שאינם ראויים לזריעה, שמע מינו. שואלת הגימורי יוכי, אם מדובר שזה לא ראוי לזריעה, אפילו פורכוס מיקנאמי, אז למה דווקא אם זה עמוק עשור התפוחים? ואוהדים בסלויים. הסטטיסט מפרשים, שבעצם, לפני שמרוקו ברחומי מאמר את תירוצו, אז חשבנו שבעצם, שדה גם שהיא לא ראויה לזריעה אז היא גם נבדית לפי החשבון שכתוב בתוריה. וממילא אז היה מובן שסלואים אפילו שלא ראוי לזריעה גם נקועים שהם פחוסם מסורות פוחים הם ננדדים עם השדה. כי אפילו שלא ראוי לזריעה ואפילו נקועים מלאי מים אבל גם בזה יש את הדין של סודה. רק היה קשה שאם לא צריך שיהיה ראוי לזריעה אז גם אם, אם כן אמרו כמסורה גם יהיה הדין שווה. ולכן תירץ מרוקו בר חומי, מרוקו בר חומי בעצם אומר לנו שתי דברים. קודם כל הוא מייסד לנו יסוד בהלוכי, ודבר שני הוא מקימו קמטה במשנה. הוא מייסד לנו יסוד שצריך להיות דווקא בר שאין בזריע לא, ולכן מובן שסלואים לא, ובנקויים הוא מעמיד וקמטה שמדובר שמלאים מים. אז אם כך עולה הקושייה, אז מה זה משנה אם עמוק אסור או לא עמוק אסור, מה משנה אם סלע גבוה עשור, או לא גבוה עונה אנו נקעים שפחותים מעשור התפוחים נגון דהרי מיקרו, הם נקראים הגנות הקרקע, קערות שיש בקרקע לקבל בהם מים, הסלעים שדרה דארי מיקרו, אין להם שם בפני עצמה, הם על שם הקרקע הם נקראים כמו שדרה שיש בקרקע כזו בליטה, זאת אומרת ברגע שזה פחות מעשור התפוחים אז זה בטל לגבי הקרקע אפילו שזה לא ראוי ברגע שזה עמוק עשור גובה עשור יש לזה חשיבות כמקום בפני עצמו, אז אם זה לא ראוי אז זה לא נבדל לפי החשבון של 50 שקל כסף לכל זרע החיים הסוערים, אלא בשוויון. אז למעשה למדנו שלעניין הקדש, אם זה ראוי לזריעה, למשל נקעים שאין בהם מים, או סלעים שהם קצת, יש בהם עפר שאפשר לזרוע בהם, אפילו שזה בגובה הסורות טפוחים או נקעים שעמוק הם הסורות טפוחים, הם בכלל השדה, רק אם לא ראויים לזריעה, והם בגובה או בעובק הסורות טפוחים, אז הם לא נכללים בשדה. עכשיו נעבור למחירה, אדם מוכר לחברו סודה, גם בימי חתנן. אוי מה לחבר אוי בייסכור או פורעני מוי חלוך. ואוי ושום הוא נותן לו בייסכור, מחר הוא מביא לו את השדה. ואוי ושום נקויים עמוקים מסורת טפוחים או אסלויים גבוהים מסורת טפוחים. אין נמדוד עם אימו. זה לא נכלל בחשבון. פרוכס מכאן, אם זה פחות מסורת זה בטל לגבי הקרקע, נמדוד עם אימו. ואוי ומרוק לברכה אומר, שם במכר מדובר גם בנקויים אף שאין מלאי מים וגם בסלואים שהם ראויים לזריעה, ואי תהיה. עומר הפופל כפי שאין עוד אמרו יצא זה שאיתן מואיסו בסוד האחס הוא קנה שדה אחת ורואה לו כשניים <מת> וכשלוש מקומים, זה כמו שלוש שדות נפרדות. <מת> כי יש עמק באמצע שהוא קרה עמוק עשור התפוחים זה שדה בפני עצמה. אז לגבי מכר גם אם זה ראוי לזריעה זה לא נכלל. אור חמי לגבי קידוש אישו אם היו שם בבייס קור שהוא הבטיח שיש לו היו שם נקויים שהם לא מלאים מים. אבל הם מוקים עשרות טפוחים, או סלעים שרואים לזריע, בגבוהים עשרות טפוחים. השאלה היא להקדש מדמיין אלו, יש דין דומה להקדש וזה נמדד, ונחשב שכקיום התנאי והקידושין חלים, או אלמך מדמיין אלו, והם לא נמדדים, ואם יש חלק מהשדה כאלה נקויים או כאלה סלועים, אז הקידושין לא חלים, כי אין לו ביזכור עפו. עונה או הגימורים מסתברי להקדש מדמיין אלו. דהומר לו, ענות טרחנה וזרענה. אומי סיני. כל העניין במכר אומר, אני רציתי לקנות שדה אחת שאפשר לזרוע לחוש בבת אחת לא שאני צריך לרדת ולעלות. אבל כאן הוא אומר לה מה זה משנה לך את רוצה שיהיה לי בייס בייסקורופו שיהיה הרבה פירות בבית יהיה פירות בבית אני אצטרך לעבוד יותר קשה לעלות בעמקים ולעלות על הסלעים זה לא העסק שלך. הם מסבירים הראשונים בשונה ממה שאמרנו בתחילת השיעור שאם הוא הבטיח לך שיש לה מקום פלויני אז הוא לא יכול לומר מה אכפת לך שיש לי מקום אחר אני אתרח כי שם זה היה חלק מהתנאי, הוא אמר יש לי מועקריפליינג, התנאי לא התקיים, אבל כאן הוא לא אמר יש לי בייסקורופו חלק, יש לי בייסקורופו, יש לו בייסקורופו, יש שם נקיים שצריך לרדת, יש שם אסלמים שצריך לעלות, זה כבר לא העסק שלה, ונחשב שהתנאי התקיים והקידוש עם חלים. אומרת המשנה, כמה משנה נלמד את היסוד הידוע של משפטי התנאים. כתוב בתורת שבשעה שכבשו את ארץ סיכון ואויג בגילוד, אמרו בני גודל בני רוב ולמוישה רבנו, כיוון שיש לנו מיק נרב, וכאן יש אפשרות למייעה, אנחנו רוצים לקבל את חלקנו כאן, במקום להתחלק בארץ ישראל עם כל שאר השוותים, וכאן את ארץ גידות גם נחלק בין, בין כל השוותים, אנחנו נקבל רק כאן, כנגד חלקנו בארץ ישראל. אמר מוישה רבינו לבני גוד ובני רובם, אחיכם ייצאו למלחום ואתם תשבו, תשעו ותשעו כאן בארץ הגילות והם ילחמו לארץ ישראל? אמרו לו, אנחנו נעבור חלוצים, נעזור במלחום ובארץ ישראל. אמר מוישה רבינו לכלל ישראל, אם יעברו בני גוד ובני רובם איתכם להיכנס לארץ כנען ולהילחם, אז ונסעתם ארץ הגילות לאחוזו. ואם לא יעברו חלוצים איתכם ונוענך זה בסדרכם בארץ כנוען. אז כאן הם יודעים איך עושים תנאי, הוא נתן להם מתונת ארץ גילוד כנגד חלקם בארץ ישראל, בתנאי שהם יעברו חלוצים ויעזרו בכיבוש ארץ כנוען. אומר אמר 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 אמו, כל תנאי שהינו כתנאי בני גוד ובני רובם, שהוא לא כפול לא דו כיווני, והינו תנאי. שנאמר, כתוב היימר, מוישה רבינו אומר אליהם, אם יעברו בני גוד ובני רובם, אז תיתנו להם את ארץ גילוד לאחוזו. והוא וה... לא הסתפק בזה, יכל לעצור כאן, ונביד מעצמנו לכאורה, מכלל הינה תשמע עניו, שאם לא יעברו לא יקבלו, לא. אם לא יעברו חלוצים מאתכם, ונויחזו בשכככם בארץ כנען. זאת אומרת שאם לא היה כופל את התנאי, אז המתנה הייתה קיימת, והיו מקבלים את כל ארץ גילוד, אפילו אם לא יעברו את הירדן. כי לא אומרים מכלל הינה תשמע עליו, ולכן מלמדים משם שכל תנאי שהוא לא כפול, הוא לא תנאי. ואף על פי שלא התקיים התנאי, התקיימו הדברים. למשל, רש"י נותן דוגמה מגט, מעניין יותר, מתאים לנקוט דוגמה מקידושין, הקופונים. אדם נותן גט לאשתו ואומר לה, הרי זה גיטך על מנה שתיתני לי מסיים זוז. והוא לא כפל ואמר, ואם לא תיתני לא יהיה גט, אז התנאי לא חל. ואפילו שהיא לא נתנה לו, היא מגורשת. כך טוען רב מאיר. רש"י מוסיף, שלמדים עוד שתי הלכות משם, יש עוד הלכות שרש"י לא מזכיר. הלכה אחת שצריך להזכיר את התנאי לפני המעשה. מוישה רבנו לא אמר להם תנו להם אם יעברו, אלא אמר אם יעברו תיתנו, זאת אומרת שאם הזכירו קודם את המתון את החלויז ואחר כך את התנאי, התנאי לא יכול לבטל זאת. אפילו שלא יתקיים התנאי, אז המתון החל או הקידושין חלים, הגט חל, כל דבר לפי מה שעשו. עוד דבר למדים, שאמרנו שצריך להזכיר תנאי כופול, הצריך אין קודם ללאו, הוא לא אמר אם לא יעברו אל תיתנו, אם יעברו תיתנו, אלא קודם הוא הזכיר אם יעברו תיתנו, ואז אם לא יעברו לא תיתנו. רבי חנינא בן גמליאל, אלוהים אומר, הוא חולק, הוא לא חולק על שאר הדינים אומר רש"י, כך לומד רש"י, ראשונים אחרים חולקים, הוא חולק רק על עלייה של תנאי כופול. הוא טוען, מה שמוישה רבנו חזר ואמר, ואם לא יעברו חלוצים עניך זה בשיחיכם, זה לא כדי לכפול את התנאי. אלא מכלל הנה תושמע עליו, גם אם אולי היה כופל, הם לא היו מקבלים את כל ארץ גילעוד. רק אדרבה, צורך הדובו או לא אומרי שילמו לקין, אם אולי היה כופל ואומר, שאם לא יעברו בנויך זו בשיחיכם בארץ כנוען, יש במשמע שאפילו בארץ כנען לא ינחלו. הייתי חושב, שאם הם לא יעברו חלוצים, אז לא רק בארץ גילוד הם לא יקבלו, את זה הם רצו, צריך לקנוס אותם, אלא גם בארץ כנען שהם קצו בה, אמרו אין לנו שם מספיק מרעה לצאן שלנו, הם לא ינחלו. זאת אומרת, אם הם יעברו, אם יקבלו את כל ארץ גילוד, לא יעברו, לא יקבלו כלום. ככה הייתי סבור. לכן, משה רמנה צריך לומר לא. אם לא יעברו, ונויחזו בסדריכם בארץ כנען, אם יהיו כמו שאר השבוטים, יקבלו 1 חלקי 12 כל אחד מהם בארץ גילוד. ואחד חלקי 12 בארץ ישראל על פי הגוירול. שואל הגימורי, לכאורה שא פרקום עלי רבי חנינא בן גמליאל לרב מאיר. איך לומד רב מאיר שצריך תנאי כופול מהפסוק, ואם לא יעברו ונראה לך זה בשיחיכם. הפחנינא מסביר, לא צריך זאת לכפלות, אלא צריך זאת כדי להבין שגם אם לא יעברו, הם יקבלו בארץ גדוהן אפילו שלא עברו למלחומי. אומר לך רב מאיר, איסל כדאי תוכליו לתנאי כופול עודו לכתוב, ואם לא יעברו, ונוי חזו בשיחיכם, לא יפסידו כלום, יקבלו בדיוק כמו כל השוותים. למה צריך לסיים בארץ כנען, לא מולי? משמע שבא למעט, שיקבלו בארץ כנען, ואל תחשוב שיתלו בארץ גילוד כנגד חלקם בארץ כנען. זאת אומרת, שלולי הסיום הזה, הייתי אומר שאפילו שהתנאי היה, אתם רוצים את ארץ גילוד כנגד ארץ כנען, תיכנסו לילכם, אפילו שלא ייכנסו לכם, גם יקבלו. שמע מינו לתנאי כופלודו עושה. צריך לכפול ולומר בארץ כנען, לומר, שאל תחשוב שאם לא יקבלו את התנאי הם יקבלו כן גם את כל ארץ גילות. זאת אומרת שהוא משמיע לנו לפסוק שאם לא אומרים תנאי כופול התנאי לא חל. גם חנינא בן גמליאל אומר באמת הפסוק לא בא לכפול. אלא לפרש שאפילו הם לא יעברו להילחם לא יפסידו לגמרי את הנחלה שלהם. אבל לכוס וחמונה בארץ כנוען היה כתוב רק בעיניך זה בשיחיכם, הוה אמיני בעיניך זה בשיחיכם בארץ גילון. ארץ גילון הם עזרו לרבוש. אז אפילו שלא תעברו למלחום בארץ כנוען תקבלו כל אחד 1 חלקי 12 בארץ גילוד, אבל ארץ כנען שלא יעזרו להם בכלל לרבוש לא לא תקבלו בכלל לכן אני אומר לך זו בשיחה לכם בארץ כנען גם בארץ כנען יקבלו על פי הגורל בדיוק כמו כל השוותים אפילו שלא סייעו לרבוש זאת אבל זה לא בא למעט שלא יתלו את ארץ גילוד כנגד ארץ כנוען זה לא צריך זה מכלל אין אתה שומע עליו כי התנאי היה שרק יתכעסו ותילחמו רק אז תקבלו את כל ארץ גילוד, כך לומד רש"י, תויסט מים על רש"י, איך ייתכן שאם לא היו נלחמים על ארץ כנען, היו מקבלים שם חלק, לכן תויסט למדים באופן אחר. המאירי מסביר, שבעצם, גם אם לא סייעו לכבוש את ארץ כנען, זה ירוש שלהם אבוי סמכו, שברוך הוא הבטיח להב, לעובס הקדושים, ולכן היו מקבלים. אבל לולי הפסוק הייתי חושב שלא, לכן צריך את הפסוק, כך טוען רבי חנינא. ורמי הוא אומר לו, מספיק לכתוב ונועה חזו בשריככם, בשריככם כל אחד יסלחו מהאש משהו בכל מקום שתקבלו, גם הם יקבלו. אלא מאי, למה סיים הפסוק בארץ כנען? למעט דווקא בארץ כנען הם יקבלו את חלקם, כמובן גם בארץ גילוד 1 חלקי 12, ולא שיקבלו בארץ גילוד את כולה כנגד חלקם בארץ כנען, זאת אומרת, שלולי הסיום הזה, לולי הכפלות, אפילו שלא יתקיים התנאי, הם היו מקבלים. תניה עומר רבי חנין בן גמליאל, התנאי שעשה מוישה רבינו לבני גודל בני רובם, מוש למועד דבו דומה, לאות דום שאומחה היה לו שלוש שדות, היה לו שלוש בנים. לפני מותו הוא אמר עומר פלויני בני הירא שודא פלויניס. השדה הראשונה. ופלויני בני הבן השני הירא שודא פלויניס השדה השנייה. ופלויני בני הבן השלישי ייתן מוסיים זוז לשני האחים שלו. והירא שודא פלויניס את כל השדה השלישית. ואם לא ייתן הירא שימי חוב בשאר נכוסים. זאת אומרת יחלקו את כל שלושת השדות כל אחד יקבל שליש מכל שדה. אם הוא ייתן אז יתקיים התנאי שהוא אחד, הוא אחד והוא אחד. מי גורם לוי לירא שימחו בשער נכוסים? כפי לו גורם לוי. משהו כפל ואמר ואם לא ייתן לירא שימחו בשער נכוסים. כי אם הוא לא היה כופל זאת הייתי אומר אם הוא נותן מוסע זוז הוא מקבל את כל השדה השלישית. הוא לא נותן שתי השדות הראשונות כבר אין מה לדבר זה כבר חולק אחת לזה ואחת לזה. בשדה השלישית יחלקו יקבל שליש שליש שליש. למה הוא מקבל באמת בכל שלושת השדות שליש? רק בגלל שהאב כפל, ואם לא הייתי נירה שימר חו בשער נחוסוב. קר גם בתנאי שמוישה רבינו. שער השוותים, הם נוטלים את ארץ כנען, זה במשל שני האחים הראשונים שנוטלים כל אחד שדה. בני גוד ובני רובם, זה במשל האח השלישי, הם יצטרכו לשלם, כמו במשל שהוא משלם עושה עם זוז, הם יצטרכו להילחם בארץ כנען. ואז מה הם יקבלו? את השדה השלישית, פעם השדה השלישית בנמשל, את כל ארץ גילוד. ומוישה רבינו אומר, אם לא יעברו ונוחה זו בשויחיכם בארץ כנוען, זה כמו שהאב קפל. זאת אומרת, האב או כפל ואומר, שאם לא ייתן, בכל זאת הוא יקבל בכל שלושת השדות. קר גם כאן. לולא הכפלות שהיה כופל, הם לא היו לא מקבלים בכלל בארץ כנוען, רק בארץ גילון. ברגע שהוא קפל ואמר, שנוחה זו בשויחיכם בארץ כנוען, הם יקבלו גם בארץ כנען כל אחד אחד חלקי 12 שואלת הגימור רבו ולא ידע מי אמוש ללמס ניסני. זה לא דומה אחד לשני. מה שראינו כאן בברייסם, מה שראינו במשנה, דברי רבי חנין לא מתאימים. או סון קוטונה במשנה טוען רבי חנין, אה? לולי הפסוק ונועח איזה בשיחיכם בארץ כנען, יש במשמש שאפילו בארץ כנען לא יניחה מה זה אפילו? זאת אומרת אף על מקפה לי לארץ גיל עוד נע ממאנה. אפילו בארץ כנען שלא חביבה הייתה ביניהם לא יקבלו. חושק הם בארץ גילות שחביבה ביניהם ודאי שצריך לקנוס אותם ולא יקבלו. זאת אומרת שלולי הפסוק אולי מקבלים כלום לא בארץ גילות ולא בארץ כנען. ואוכל כותון אה, מי גורם לו אלי ראשים איכו בשאר נכוסים בשתי השדות הראשונות כפילה גורם לוי. עלמק פילה לשאר נכוסים ודקומאנה. זאת אומרת בנמשל הכפלות מועילה שיקבלו בארץ כנען אבל בארץ גילות בכל מקרה מקבלים כמו במשל בשדה השלישית בכל מקרה יקבל שליש גם אם הוא לא יקיים. אז זה לא מתאים דברי רבי חנינא בברייסים דברי רבי חנינא במשנה. עונה הגימור לא יקשי, היו שתי שנבים בהבנה של רבי חנינא בדעס רמאייר. או במשנה, שרבי חנינא טוען שצריך את הפסוק שיקבלו גם בארץ גלו, גם בארץ כנען, אולי הפסוק לא מקבלים כלום. מכמדינאים אלא רמייר ונויחזו. לפני מה שלמדנו בתחילת הגימור, אשר אומר, אם כדי לקבל, אם לא יעברו שיקבלו כמו שאר השבותים, שיהיה כתוב ונויחזו בשביחיכם. או התשובה שהוא אומר בברייסים המשל, זה הוא אמר לבוס הדני מליא רב מיה, אחרי שרמיר אמר לו את הטענה שיהיה כתוב ונועה חזור, דהיינו כך. בתחילה סבר רבי חנינה, שרמיר טוען שצריך את כל הפסוק כדי לכפול את התנאי. אומר רבי חנינה במשנה, אם לא היה כתוב בכלל את כל הפסוק, הייתי אומר שלא מקבלים לא בארץ גילות ולא בארץ כנען, בכלל לא מקבלים. לכן צריך את הפסוק שמקבלים חלק בארץ כנען וחלק בארץ גילות, כמו שאר השבותים. אבל בברייסה זה אחרי שהרמר אמר לרבי חנינא נכון שצריך לומר זאת כי הייתי טועה שהם לא מקבלים כלום. אבל היה מספיק להיות כתוב אם לא יעברו אז בנויך זה בשויח רחם. והייתם מבין שמקבלים כמו קל שאר השבותים למה צעיר בארץ כנוען זה בא לכפול את התנאי. על זה אמר רבי חנינא בברייסה לא. האבא יכל לומר ואם לא הייתם עיר ראשי יחוב. מה זה כאן עיר ראשי יחוב? את השדה השלישית, את השדות הראשונות כבר היה מלדבר. שדה השלישית, שהוא עדיין לא חילק, כל אחד יקבל שליש. מה גרם לו שיקבל גם בשתי השדות הראשונות? וזה שהאבא כופל ואומר, עירא שימכו בשאר נכוסים, שגם שתי השדות הראשונות, גם הוא יקבל אם הוא לא ייתן. כך גם כאן, אם היה כתוב רק בנוי חזו בשיחיכם, אז נכון, הם היו מקבלים בארץ גילות, כמו שאר השבותים, מניין שקבלו גם בארץ כנוען, שכביכול כבר התחלקה לשאר השבותים, כבר סילקו אותם ממם. זה צריך בארץ כנוען. אז למדנו מחלוקס ברבי חנין אל רבי ירע אם צריך כופול לא, או לא צריך קופול, האם יקלע, אין אתה לא שומע עליו או לא. כעת עוברת הגימורא לכמה פרשיות בתוירא שרואים כך או כך, נראה חלק בשיעור הזה, חלק בשיעור הבא. בשלב אל רבי עין ודכסיב כתוב שהקדוש ברוך אומר לקין, אם תיטיב, אם תיטיב את דרכיך, סייס תקבל שכר. ואם לא היא תיטיב, לפסח אטוס רויבץ, פורענות מוכנה לבוא. זאת אומרת שצריך לכפול, כי אם כתוב רק אם תיטיב סייס, לה איטי אומר, שאני מבין שאם לא תייטיב לא יהיה סייס, הייתי אומר גם אם לא תייטיב גם סייס, לכן צריך לכפול אם לא יהיה תייטיב על פסח חטוס רויבץ. אלא מכני לא מולי, מספיק שיהיה כתוב אם תייטיב סייס, אם מכלל אין אתה שומע עליו. עונה גימורה, נכון שמכלל אין אתה שומע עליו שאם לא יהיה תייטיב לא יסייס. אבל סייקה דאיתו חמיניה אם תייטיב אגר תקבל שכר. אם לא תייטיב לא יהיה ולא ידינה. לא תקבל שכר, אבל גם פורענות לא תקבל. כל משמעות אם לא תייטיב, על פסח חט עוד פרשייה בתורה, בשלימה לרמאייר, היינו דכסיב, לפי רב רמאייר שלא אומרים מכלל אין את השם עליו, מובן, כתוב שאברום אבינו השביע את אליעזר. הוא אמר לו שלא ייקח אישה ליצחוק צחוק מבנו אם לא אל בית סובי תהילך. אז מה מובן? שאם הוא ילך אל בית אביו, והוא ינסה להשיג שם כלה והוא לא יצליח, אז כן יהיה מותר לו לקחת אישה מארץ כנוען, השבועה היא על תנאי. בכל זאת, כתוב של יעזר רומיאו שאברום אבינו אמר לו עוז אם תלך על משפחתי ולא ירצו לתת לך שם כלה לאי צחוק תינוק המולוסי תיפטר מהשבועה ותוכל לקחת אישה ליצחוק צחוק מבנו עיסק אז זה מובן לפי רב מאיר זה מובן אפילו שכתוב אם לא ילבי סובי תהילך כאילו השבועה על תנאי אני לא אומר שאני מבין מעצמי שאם הוא ילך לא תחול השבועה צריך לפרט בפירוש אלא בכלל מגמרי שאומר שמכלל אין את יושבי עליו לא למה צריך לומר אוס תינוקי מאו לא סיק יסובו אל משפחתי ולא ייתנו לך? הרי ברגע שהוא השביע אותו אם לא סובי תלך, אז מובן שאם הוא כן ילך לבי סובי והוא לא יצליח אז הוא מתנקם מהשבועה. עונה הגימו הרי יצטרך. נכון שמכלל עליו אתה שומע אם מכלל אין אתה שומע עליו. אבל אולי הסיום הזה אוס תינוקי מאו לא סיק יסובו אל משפחתי סל כדאי תוך מיניה איך דניכא לו לדידו. נכון אם לא ילבי תהילך אוהל בא הלך אל בייסובי והוא מצא שם אישה שמסכ אבל הניחא לדידו, הקרובים לא מרשים, הם לא מסכימים לשידוך, אבא שלה, אח שלה. הייתי אומר, מה יעשה בעל כורחיו? אתה עדיין לא קיימת את התנאי. תיקח אותה בעל כורחם של הקרובים. ואם לא תיקח, עדיין תישאר השבועה עליך. נקום מה לא. אם לא יתנו לוך, אם הקרובים לא יסכימו, כי אל משפחתי, אז תינוק לא עושי. לכן צריך את הפסוק הזה. אבל לא צריך בשביל לכפול. בבקשה הגימורת, דרך אגב, הקושייה יזוגה גם לפי רב מאיר. למה צריך להיות כתוב גם אם לא יסויבו אישו, אם האישה לא תרצה לבוא, אז גם תנקה, לא מולי. עונה הגימור, ראית סטריך, סל כדאי תוכה מיניה. איכר דניכל אלו ידידו, תמצא כלה שהקרובים מסכימים. ולא ניכל אלו ידידו, אם לא מסכימה, נא יעשה בעל כורחו. ואם הוא לא יביא אותה בעל כורחה, אז תחול עליו השבועת. כאילו משמע לא, דווקא אם הוא לא ימצא, אם הוא לא ימצא כלה, שגם היא מסכימה וגם הקרובים מסכימים, אז הוא צריך לקחת דווקא את הכלה הזו, ברגע שהוא לא מוצא כזו כלה, בין אם היא לא מסכימה, בין אם הם לא מסכימים, אז הוא מתנקה מהאולו ויכול לקחת אישו ליצחוק מבנו עסקונן. כך לומד רש"י, טויספס חולקים על רש"י ומפרשים את הסוגיה באופן אחר. עד כאן דף ס"א.